במקרה איפה זה? רחוב ערפאת? כן. תקשיב. אתה הולך לכיוון ההוא? כן. סבבה? אחרי איזה 100 מטר, אתה תראה שיהיה לך פיצול. צד אחד גדודי זדין אל קסאם, צד שני אחמד ג'יבריל. כן, אוקיי. אוקיי? אתה לוקח שמאלה, ממשיך ישר איזה 100 מטר, עד שאתה רואה את השייח אחמד יסין ימינה, ישר זה שם. וואי, מעולה. סבבה? תודה רבה. בכיף, אחי, בכיף. אחי, רק תזהר, אל תיקח יותר מדי ימינה, למה אתה תגיע עד לבן גוריון. ביי, אחי. ארגון עדאלה נתמך על ידי הקרן לישראל חדשה, דורש כי אריה דרעי יאשר באום אל פחם רחוב על שמו של יאסר ערפאת. אני מציע גם רחוב על שם היטלר. יש לי שאלה דרור, נתניהו, הוא הלך ללחוץ את היד של היטלר? הוא טעה. כי את היד שלך, הוא טעה. הוא טעה וחזר על הטעות הזאת. זה הייתה בושה. דעתי הוא לא טעה, כי אני מעריך את נתניהו יותר ממכם כנראה. וגם את ערפאת? זה טעה. אתה מעריך גם את ערפאת? אתה מוכן לאפשר לו לדבר? אני יודע מי זה ערפאת. ערפאת הוא טרוריסט שהרג ישראלים, ונקט בטרור לפני ונקט בטרור אחרי. אבל בין הטרור, ערפאת היה גם מנהיג העם הפלסטיני, והוא המנהיג הראשון שאמר, אני מוכן לשתי מדינות. זאת שאלה. ולכן נתניהו התחבק איתו ולחץ לו את היד. אל תקן עם עצמכם את הידותה. אפשר שאלה. אם הם היו רוצים להקים רחוב על שמו של חאג' אמין אל-חוסיין. עכשיו, עזוב את המדינת ישראל שהוא נלחם בה. האיש הקים דיוויזיות אס-אס, היה בכיר בקבינט הנאצי, ישב עם היטלר. הוא יצא נגד זה שהם הצילו ילדים יהודים בהונגריה. לא, מה פתאום, דרך אגב, אני גם לא מתלהב מרחוב ערפאת. ואם הם היו רוצים להקים רחוב על שם ברוך גולדשטיין? לא, ודרך אגב יש. בוודאי שלא. אבל אני אגיד לך, לא, יש רחבה ב... אני אגיד לך משהו, אבל... זאת מדינה יהודית, ואני יהודייה. ברוב טובי, אני מוכנה שיהיו פה 20% אוכלוסייה ערבית. את עושה עם טובה? לגמרי, לגמרי. ואני גם מוכנה שיהיו להם חיים זהים לשלי, שכנות כתף אל כתף, בלי אפליה, whatsoever. אבל רב מרצחים שהרג מבני עמי, בעולם הבא יהיה לו רחוב. למה ביבי? במדינה היהודית. אתם לא יכולים לעשות לכם את החיים קלים ולהגיד אותה. הוא לחץ לו את היד כי ערפאת היה מנהיג העם הפלסטיני. והוא הפרטנר, מה לעשות? אבל נזכיר שבאום אל פחם, אותם אנשים שרוצים לקרוא לרחוב על שם יאסר ערפאת, שבאים ואומרים להם, לא חילופי אוכלוסיות, חילופי שטחים, נזיז את הדגל, נתן דגל פלסטיני עורך, לא, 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 לא. אז אתם גם רוצים יאסר ערפאת, הרוצח של הילדים שלנו, וגם להישאר פה. אתה יודע שגם סדאת, אמנם הוא היה ראש מדינה, אבל הוא אחראי ללא מעט משפחות שקולות בתוך מדינת ישראל. הוא בסוף עשה שלום. יאסר ערפאת לא שלח אנשים שניצטו ראשים של ילדות. אבל הוא לא עשה את זה לביבי שטעה. אתם צריכים להכיר במציאות שהיא קצת יותר מורכבת. יש מנהיג לעם הפלסטיני. לא מורכבת, לא מורכבת.